על סקסופון, רוברט אנסיבולובסקי. ובתוצרה, גרגורי ריבקין. השניים הבאים זה שני מוזיקאים שבאו אל החופשה מניו יורק, מאוד חוזרים לשם, אז אני מנצל את ההזדמנות לנגן איתם כמה שיותר, כמה שאפשר. פסנתר, יונתן ריקליס. ובאס, טל רונן. פתחנו קטע שנקרא ג'וי ספרינג, ואנחנו נמשיך ב-אפ ג'אמפ ספרינג. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ראשון בחודש, נארח כל מיני נגנים טובים, להתראות.